במשך 8 שבועות ניסיתי לחמוק מעדויות גרפיות של הזוועה. במשך אותם 8 שבועות, ליאונרד כהן דורש ממני להשתמש במילות שירו כדי לשאת קינה על הזוועה. אז הנה בשיחה 15 בקורס, מה היינו צריכים לדעת לפני השבעה באוקטובר, פתח במילות קינתו של כהן והציג את ההקשר הרחב שבמסגרתו נכתב מה שאני שומע כשיר הספד. מי באש הוא by fire. זאת קינתי אם כן. אבל לא אסתפק בקינה. במשך 14 המפגשים הקודמים בקורס, התקרבנו עד עד להבנת מחוללי הזוועות, להבנת הברבריות, לכאורה, של מעשיהם של מחבלי החמאס. היום, בחלק השני של השיחה, נשתמש באנתרופולוגיה כדי להבין את פשרן של הזוועות, שאנשי מערב מודרניים בכלל לא מסוגלים להעלות בדמיונם כאפשרות. את השיחה החלק כאמור לשניים. מה שמופיע ביוטיוב ובחלקו הראשון של השיעור, עוד ניתן להחליק בגרון, שיר קינה. אבל כללי הקהילה של יוטיוב מונעים הצגה של דברים גרפיים. לא שאציג כאלו, אבל גם דיון על טראומה הוא קצת בעייתי ביוטיוב. יש שם חשש שצעירות וצעירים, ילדות וילדים, יחשפו לדברים גרפיים או לדיון שעשוי להיות שורט, קשה רגשית. לכן אני משאיר את הדברים הקשים סגורים באתר הקורס וחושף אותם רק למי שמצטרף אליו. יש מחסום כניסה שילדים לא יכולים לדלג מעליו בקלות. ואל תבינו אותי לא נכון ואל תיכנסו לקורס בכדי לצפות במראות זוועה, כי אין בו מראות זוועה. לא אעסוק כאן בפורנוגרפיה של המוות. בחלק השני אציג לכם היבטים באנתרופולוגיה של המוות ובהיגיון התיאולוגי מאחורי מה שנראה לנו, אנשי מערב, ברברי וחייתי. כמו שכבר התרגלנו לומר, מעשי הזוועה שחוללו אנשי החמאס בשבעה באוקטובר הם לא בג, זהו פיצ'ר. הזוועות שחוללו אנשי החמאס באנשים ובנשים, בילדות ובילדים, חיים ומתים. ובכן, הזוועות הללו הן בילט אין בתיאולוגיה המוסלמית. הן בילט אין בצורה רחבה יותר ממה שעשה החמאס. מבטים ממקומות אחרים יסייעו לנו להבין מה התחולל בשבעה באוקטובר בחצר שלנו. אז הנה אנחנו מתחילים במפגש ה-15, והיום מי באש ומי בחרב. לפני שאתם מתקדמים, הייתי שמח לו הייתם צופים בשירו של ליאונרד כהן, מי באש. אני מצמיד לכם קישור בראש היוטיוב, כאן למעלה באיזשהו מקום. תקשיבו לשיר הקינה של כהן ותחזרו אליי, מיד נדבר עליו, על השיר. חזרתם, תודה. תראו, אני אדם חילוני, לא מאמין, ועוד נסגור עם זה מעגל בסיום. אבל משהו בשיר של ליאונרד כהן, מי באש, תמיד אחז אותי בגרוני. השמיני באוקטובר, כשהתחילו להתברר הזוועות מהדרום, החל שירו לנגן בתוך ראשי. כתבתי אז כמה שורות, אבל חשתי שזה עדיין גדול עליי. אבל 8 שבועות אחרי והשיר מי באש חוזר ועולה באוזניי, וחוזר ועולה סיפור המעשה של השיר וחוזרות הדמעות. הנה סיפור המעשה. ליאונרד כהן כנראה כתב את השיר במדבר סיני ואת מלחמת יום הכיפורים או מיד לאחריה. איך שפרצה המלחמה, הוא עלה על מטוס מיוון והגיע לתל אביב. מספרים שיום אחד ישבה קבוצת מוזיקאים ישראלים ובהם הזמרים אושיק לוי, מתי כספי ואילנה רובינה בקפה פינאטי הפופולרי בתל אביב. אושיק חשב שהוא רואה מישהו שנראה בדיוק כמו ליאונרד כהן, יושב בצד, לבדו, עצוב. הוא ניגש אליו, למד שזה אכן ליאונרד כהן, ואז שאל אותו, תגיד, מה אתה עושה בישראל? כהן השיב שהוא מתכוון להתנדב בקיבוץ כדי שיוכל לעזור בקציר. הישראלים הסבירו לכהן שחלפה תקופת הקציר, וסיפרו לו שבקרוב הם יופיעו לפני חיילים במדבר סיני, והציעו לו להצטרף אליהם. וכך נולד אחד הסיפורים המיוחדים של המלחמה היא, כשליאונרד כהן, הפציפיסט, שר לחיילים ישראלים, ואף פגש בשר המלחמה שלנו, אריאל שרון. ראו לצידי את כריכת הספר המנציחה את הרגע הזה ואת השיר, עליו אני מדבר, מי באש. הימים כזכור ימי חול המועד סוכות. כהן, שגדל במונטריאול בקהילה יהודית, נחשף בביקורו בסיני למוראות המוות במלחמה, וכשחזר ממנה, כתב את מי באש, הוא by fire. השיר מבוסס למעשה על תפילה שניסית בימי חול המועד בסוכות, ונתנה תוקף. למקרא הטקסט של השיר והסיפור שמאחוריו עברה בי חוויה מקבילה לזו שסיפר עליה אהרון מגד בספרו נקמת יותם, וכך הוא כותב. עליי להודות שאף על פי שאיני מאמין שכל הכתוב בספר התפילות הוא קודש קודשים, הרי כשמגיעים לנתנה תוקף קדושת היום כי הוא נורא והיום, אני מתרגש הדמעות וליבי מתמלא מורה וחרדת קודש, והפיוט הזה נחרט כה עמוק בליבי שאני זוכר כמעט את כולו בעל פה. אני
לא. פרן, לאחר השבעה באוקטובר, כשהעמקתי אל תוך ההקשר של שירו של ליאונרד כהן, והבנתי אותו כתפילה שנישאה בבתי הכנסת בארץ, באותה השעה שבה התרחש הטבח עצמו בבארי ובכפר עזה ובפסטיבל של נובה, כן, גם אני התרגשתי עד דמעות. הייתה שם סגירת מעגל נוראית של הגורל היהודי. בואו נקרא לרגע את מילות התפילה, ואז נדון בהקשר ההיסטורי שבו נכתבה, כי הכל קשור זה בזה. מעיון בדברים למדתי שליאונרד כהן ביסס את שירו על התפילה שהיה נוהג לשאת עם קהילתו בימים הנוראים, אז גוזר האלוהים את דינם של בני האדם והוא חותם, ועל כך אנחנו אומרים חתימה טובה בחגים, כי הוא חותם לאנשים מסוימים את גזר דינם למיטה, ולאחרים הוא מעניק פטור ממוות לשנה, ומחזיק אותנו קצר כמו שאומרים. הנה אקרא לפניכם חלק מן התפילה. שני הבתים הראשונים שאקריא הם הקדמה, והבית שיהפוך למילות השיר של ליאונרד כהן מגיע אחריהם. ובשופר גדול ייתקע, וכל דממה דקה יישמע, ומלאכים יחפזון, וחיל ורעדה יוחזון, ויומרו הנה יום הדין לפקוד על צבא מרום בדין, כי לא יזכו בעיניך בדין. וכל באי עולם יעברון לפניך כבני מרון, כבקרת רואה עדרו, מעביר צונו תחת שבטו, כן תעביר ותספור ותמנה ותפקוד נפש כל חי, ותחתוך קצבה לכל בריאותיך ותכתוב את גזר דינם. והרי הוא גזר הדין שהוא הבסיס לשירו של ליאונרד כהן. בראש השנה יחתבון וביום צום כיפור יחתמון, כמה יעברון וכמה יבראון, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו ומי לא בקיצו, מי במים ומי באש, מי בחרב ומי בחיה, מי ברעב ומי בצמה, מי ברעש ומי במגפה, מי בחניקה ומי בסקילה, מי ינוח ומי ינוע, מי ישקט ומי יתרף, מי ישלב ומי יתייסר, מי יעני ומי יאשר, מי ישפל ומי ירום. וכאמור, אלו המילים שאנשים בבתי כנסת בישראל קראו בשעות שהחמאס טבח באחיהם ובאחיותיהם בדרום, מבאש ומבחרב, מבמאות מיטות משונות. ליאונרד כהן אכן הוסיף בשירו עוד כמה אפשרויות של מיטה, אבל החמאס הגדיל לעשות הרבה מעבר לדמיונו המערבי. אבל נבחן את ההקשר היהודי הרחב יותר של התפילה. הלוא היא ניסית כבר למעלה מאלף שנים. למה? על מה מדובר? ובכן, הנה הדברים כלשונם מוויקיפדיה. אגדת רבי אמנון ממגנצה. האגדה מתארת כיצד דרש ההגמון של מגנצה מרבי אמנון שהיה גדול הדור להמיר את דתו לנצרות. כדי שיפסיקו להטרידו בשביל לדחותם, אמר רבי אמנון שהוא צריך 3 ימים כדי לשקול בדבר. אחר כך התחרט על שלא דחה את ההגמון לאלתר, ובכך בעצם רמז לו כביכול שמרת הדעת באה בכלל בחשבון מבחינתו. כך ביום השלישי, מי שלא הגיע לארמון, הביאו אל ההגמון בכוח. רבי אמנון הציע להגמון לכרות את לשונו, שכשלה כאשר לא דחה את ההצעה שלו מיד, על מנת לקדש את השם, להראות שהוא לא מוכן בשום פנים ואופן להתנצר. תחתכו, אמר לו. אך ההגמון חפץ להניש דווקא את רגליו שלא הביאו אותו לארמון. הוא נע בייסורים איומים, ואנשי ההגמון קרטו את פרקי אצבעות ידיו ורגליו אחת אחת, והמליכו את הפצעים במלח. זה היה בסמוך לראש השנה, ומשהחזירו את רבי אמנון לביתו והגיע החג, ביקש הרב שיביאו אותו לבית הכנסת. שם, לפני אמירת הקדושה, פתח את פיו בפיוט ונתנה תוקף. מי שסיים, הוא נפטר. חזרו כעת לשירו של ליאונרד כהן וחפשו בגוגל את מילות השיר. בחנו את ההתאמה שבין תפילת ונתנת תוקף של רבי אמנון לבין מבאש של ליאונרד כהן. וכעת תחשבו על המיטות המשונות ששונאי ישראל מבקשים להמיט בהן את היהודים ואת הישראלים. כל יום שואה שר החזן הצהלי על המיטות המשונות הללו. וכעת, כעת צריך להדכן את השיר. ואת היום, סיפורו של רבי אמנון ממגנצה הוא סיפור קלאסי של מוות על קידוש השם. כאשר קראתי על רבי אמנון שאצבעות רגליו וידיו נקצצו בידי הגויים, עלו בראשי תמונות מן התיאורים של הזוועות בדרום, ותפילתו הזכירה לי את סיפורה של הסבתא שסגרה את דלת הממד בכוח, ושתי נכדותיה נחבאו מתחת למיטה והן ממלמלות שוב ושוב את תפילת שמע ישראל. אתה שואל איך חולפות למעלה מאלף שנים ועדיין מרחף איום תמידי על היהודים ועל הישראלים ועדיין הם אומרים שמע ישראל. ונוכחנו שוב שאכן בכל דור ודור קמים עלינו
והפעם הם הצליחו. עליי לבקש מחילה מחבריי הדתיים. אני לא מאלו המאמינים שיושב למעלה בשמי מרום בורא עולם, שגזר בימים הנוראים של אוקטובר 23 את מה שהתרחש לתושבי הדרום ולמשתתפי פסטיבל נובה. אם זה האל שלכם, אז דעו שבמשפחה שלי האל הזה סיים את הקריירה כבר ב-1942. וכאז כן אתה, אם נותרה בו באל הזה רוח להמשיך להיות אל במדינת ישראל, הרי הוא סיים מבחינתי את הקריירה שלו בשבעה באוקטובר 2023. כי אם קרה מה שקרה, לא יכול להיות אל כזה בשמיים, ולא יעזרו פלפולים וחידושים בתורה. אף אל ראוי למעמדו לא היה שם את הרוע האנושי של אנשי החמאס בליבות האדם. למה לא להחתים את שמו של האל? זה הרבה יותר בנאלי, אלוהים לא נחוץ כאן, הרוע פשוט נמצא בנפש האדם, לא צריך אלוהים בשביל זה. וכמו שהאדם ממציא לו אלוהים, כך הוא ממציא לעצמו מעשי שטן. לא צריך שום אל, לא מוחמד ולא אלוה בשביל זה. אף אל לא ראוי למציאות של השביעי באוקטובר או לשואה. אבל גם בלי האל הזה, השבעה באוקטובר הוכיח לכולנו, חילונים, מסורתיים או דתיים, שאנחנו יכולים להכחיש את דבר האל ואת קיומו ככל שנרצה, אבל לא נוכל להכחיש או להתכחש להיותנו יהודים. זה לא יעזור לנו להכחיש, כי בעיניהם של המוסלמים והנוצרים אנחנו יהודים. כך הסביר ז'אן פול סארט אחרי השואה. אם הגרמני חשב שאתה יהודי, הלך עליך, בין אם האמנת או שלא האמנת באלוהים. אז הנה למדנו שוב, אין פטור מהיות יהודי. ומסכנים התאילנדים והבדואים שהצטרפו על כורחם אל תוך הסיפור שלנו. עד כאן על שיר הקינה של ליאונרד כהן והסיפור על מעגל הגורל היהודי, הכורך בין ונתנה תוקף לבין מי באש, בין רבי אמנון ממגנצה לבין קדושי בערי וכפר עזה. זה עושה המון שכל המעגל הזה. הוא מעורר מחשבות רבות על שמאל ועל ימין, על שלום ועל פתרון, על אלוהים וחילונות. וכעת, נעבור לרוע. לצופים ביוטיוב, פה אנחנו נסיים. השיחה המלאה ממשיכה בקורס, מה היינו צריכים לדעת לפני השבעה באוקטובר. והדיון ממשיך בניסיון להטיל אור על פשר מעשי הזוועה שנעשו באחינו ובאחיותינו בדרום. הקישור לקורס המלא מופיע למטה. למטה אתם גם מוזמנים לכתוב מחשבות משלכם. דעו שדברי נאצה ימחקו ושכותבי נאצות לא יראו יותר מן הערוץ הזה, כי כאן חינוך ואנשים מחונכים. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.